עזריאל עם כדור הקרן. והכדור נכנס! קובי מויאל נוגע בכדור הזה ומשווה בדקה ה-62. כדור קרן מצוין לפינה הקצרה של חן עזריאל. הוא לא צריך לנגוח, יכול להיות שהכדור היה נכנס, מישהו היה נוגע בו, עוד מעט תראה את זה. אבל זהו שער של ביתר ירושלים, ומכבי נותנת לה לקוף. כשנותנים לך לקוף, ביתר לא ככה. בואו נראה את הכדור הזה. אמנם נגיחה של מויאל, אניימה כועס על כל העולם. כן, הוא יכול לכעוס על כל העולם, הוא יכול לכעוס על הבוזאית שלו, לקח קרוב את קובי מויאל, וכמובן על עצמו. אבל קרן מסובבת מצוינת לפינה הקרובה, נגיחה פנטסטית.